סיכום חדשות השבוע בערוץ של אלון גריני, מה? כן, צופים יקרים, היום אנחנו ננסה משהו חדש, תקציר של הדברים הכי מעניינים שקרו השבוע בטק, לדעתי כמובן. אז אם אהבתם את מה שראיתם כאן היום, תראו לי את זה בלתת לייק לסרטון, ואם פספסתי את הידיעה שהכי עשתה לכם את השבוע, תכתבו לי אותה בתגובות. בפעם השנייה מתחילת השנה טסלה מחליטה באישון לילה להוזיל את המחירים של חלק מדגמי המכוניות שלה. השינוי האחרון בוצע ביום שישי שעבר והוא כלל בין היתר הורדה של 15 אלף שקלים מדגם הבסיס של המודל 3 לצד הורדה של 13 אלף שקלים מדגם הבסיס של המודל S. לא עבר שבוע מהורדת המחיר ושוב טסלה משנה את המחיר של המודל 3 רק הפעם מדובר בעלייה של 3,000 שקלים לדגם הבסיס המחיר החדש עומד על 192,633 שקלים לטענת טסלה השינוי המאוד מהיר במחיר של המודל 3 הוא תוצאה של חישוב מס לא נכון שביצעה החברה בהורדת המחיר שעשתה שבוע שעבר כאילו זה רולר קוסטר של מחירים אי אפשר לדעת כמה אוטו הזה עולה דיווח של הניו יורק טיימס טוען כי סמסונג הודיע לגוגל על כך שהיא שוקלת לשלב את מנוע החיפוש של מייקרוסופט בינג כברירת מחדל במכשירי סמסונג וזאת אחרי שסמסונג השתמשה בחיפוש של גוגל ב-12 שנים האחרונות. אם טעיתם, השילוב הזה של גוגל במכשירים של סמסונג מניב לגוגל כ-3 מיליארד דולר בשנה וכמובן הרבה מאוד מידע על מה שאנחנו עושים באינטרנט, והיא מאוד רוצה שיהיה לה את המידע הזה. מדובר פה במכה קשה למדי עבור גוגל, שגם ככה נאבקת על הרלוונטיות שלה באינטרנט, ובחזית הישירה הזאת היא מול בינג, אחרי ששולב עם מנועי הבינה המלאכותית של צ'אט ג'י פי טי ודלי 2. ידעתם שמעבר להיותה ענקית סטרימינג עולמית, נטפליקס של שנת 2023 עדיין מציעה שירות של משלוח והשכרה של DVD עד הבית? געגועים לבלוקבאסטר מישהו? שירות השכרת ה-DVD של נטפליקס התחיל אי שם ב-1998 והיה למעשה השירות שהתחיל את כל המפלצת המטורפת הזאת שאנחנו מכירים היום כנטפליקס. ועם זאת, 25 שנה אחרי המשלוח הראשון של ה-DVD החברה מודיעה כי שירותי משלוחי ה-DVD שלה יפסיק את פעילותו באופן רשמי בחודש ספטמבר השנה. בנטפליקס אמרו שנשלחו במהלך ה-25 שנה האחרונות למעלה מ-5 מיליארד DVD -די אל בתי הלקוחות שלה, שזה די מטורף. אגב, קבלו את זה, מספר המנויים לשירות הזה נכון ל-2019 הוא 2 מיליון מנויים, שאשכרה עדיין רוצים DVD -די אליהם הביתה, שזה מטורף לגמרי. אז אם במקרה איכשהו יש לכם DVD -די של נטפליקס בהשכרה, יש לכם עד חודש אוקטובר להחזיר אותו. ספייסקס ביטלה עוד טיסת מבחן של חללית הסטארשיפ וממש בשנייה האחרונה לפני השיגור. אילון מאסק, מנכ"ל החברה, הגיב בטוויטר כמובן, וציין כי הסיבה לביטול השיגור הייתה התקלת לחץ, ושהשיגור יידחה לפחות ב-48 שעות. זה היה אמור להיות למעשה השיגור הראשון של חללית הסטארשיפ אל מחוץ לאטמוספירה, שזה שלב קריטי בתהליך הבדיקה של הסטארשיפ ושל טיל השיגור העצום שלה שנקרא סופר-האבי. כמובן שהמטרה העיקרית של הפרויקט הזה היא לאפשר לבני אדם לנוע ביעילות ובמהירות ברחבי החלל, כאשר החללית הסטארשיפ תהיה מסוגלת להטיס עד כמאה אנשים בו זמנית, שזה מטורף לגמרי, שזה קורה בזמנים כאלה. ועוד באילן ורס, כן, מצד אחד כאילו, נראה לי שהגזמתי עם אילון בסרטון הזה, מצד שני הוא כאילו לא מפסיק לתת, זה מטורף. אילון מאסק הקים בתחילת השבוע האחרון חברה חדשה שמוקדשת כולה לבינה מלאכותית בשם XAI. מאסק כמובן יושב בראש החברה הזו, ונכון לרגע זה העובד המוצהר הנוסף שרשום בחברה הוא ג'רד בירצ'ל, מי שמכהן כמנהל המשרד המשפחתי של מאסק, ואגב הוא רשום בחברה הזאת תחת התפקיד מזכירה. שזה אחלה בשבילו. פתיחת העסק החדש של מאסק לא באמת מפתיעה אף אחד, בייחוד אחרי שלל שמועות שפורסמו במהלך השבועות האחרונים, שטענו כי מאסק רכש אלפי יחידות של כרטיסים גרפיים לטובת פעולה של מוצר בינה מלאכותית, עליו הוא עובד בימים אלה. יחד עם זאת, גם כיום מאסק לא מאשר כי הרכישה הזאת נועדה לתפעל פרויקט כלשהו בתחום ה-AI, והוא אפילו הגדיל להגיד שכנראה... כולם והכלב שלהם קונים כרטיסי מסך בימינו. בנוסף לכך, ולמרות זאת, מאסק כבר הספיק להתנגד באופן פומבי לפעילותה של חברת OpenAI, מעניין בהתחשב בעובדה שהוא כאילו נחשב לאחד המייסדים שלו, והוא אפילו חתם על מכתב שדורש להפסיק ניסויים ענקיים ב-AI, כך שבהחלט יהיה מאוד מעניין לראות איך החברת AI שלו תבוא לידי ביטוי. אז עכשיו שראיתם את הסרטון, תכתבו לי מה דעתכם עליו, שאני אדע להמשיך עם זה, או לא להמשיך עם זה, או איך להמשיך עם זה, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!